לחבר שלי יש חנות בגדים, ובחנות בגדים הזאת יש לו עובדות, ויש איזו לקוחה שכל הזמן גונבת לו בגדים. היא באה, מסתכלת, מכניסה משהו לתיק, גונבת בגדים. אז שאלתי אותו, תגיד, ומה אתה עושה עם הלקוחה הזאת שגונבת בגדים? למה אתה לא לוקחת על המשטרה או מתעמת איתה? אז הוא אמר לי, תראה, זאת לקוחה טובה מאוד. היא קונה אצלי בשנה ב-10,000 שקל, והיא עוד גונבת איזה כמה בגדים. בוא נניח שהיא גונבת ב-2,000 שקל. סך הכל אני עושה עליה 8,000 שקל בשנה. אני אוהב אותה, היא לקוחה מעולה. אני לא אשכח את זה, הוא סיפר לי את זה לפני הרבה שנים, וסיפור שממש נגע בי. איך האדם הזה לא נפלקח את זה אישית? זה בכלל זה שהיא גונבת, זה לא נגדו, הוא לא נעלב, הוא לא נפגע. הוא מסתכל עניינית. קונה ב-10,000 שקל, גונבת ב-2,000 שקל, זה סוג של הנחה. איזה יופי, אני אוהב אותה, הוא אומר לי. זה דרך לא לקחת אישית. עכשיו, בביזנס זה יותר קל, אבל בדרך כלל אנחנו כל כך אומרים, הם עושים את זה לי, הם עושים את זה לי. כשאני, יש לי לקוחות שמתנהגים ללא יפה, מאחרים לי, לא קובעים, עושים כל מיני עניינים, אני נזכר תמיד שגם אני לקוח במקומות אחרים, וגם אני עושה, לא מופיע לפגישה. למה לא מופיע בפגישה? כי פתאום אין לי מה להגיד, כי אני מתבייש לדבר על משהו, כי פתאום נלחצתי, הכל קשור אליי, זה אפילו לא קשור למי שאני צריך לפגוש אותו כלקוח. זה, למה אני אומר שאני רוצה לקנות ואז מתחרט? כי אני אומר שאין לי מספיק כסף, כי יש לי בעיות עם עצמי שאינם קשורות בכלל למוכר. אבל כשאנחנו המוכר, נראה לנו שהלקוחות עושים לנו משהו באופן אישי. אז תמיד תזכרו שאתם בפוזיציה הזאת, אתם מתעסקים רק, אתם הגיבור של הסיפור שלכם. וגם הוא הגיבור של הסיפור שלו. אז כשמישהו עושה לנו משהו, שהוא עושה, הוא אומר בלה בלה בלה, או משהו עשה לנו והמרגישים שנפגענו, הוא בסרט שלו. ואף אחד לא עושה לי משהו לסרט שלי. אז כשאני מבין את זה, אז אני לא לוקח את זה אישית. הוא בסרט שלו, גם אם הוא עשה לי והתנהג אליי באכזריות ולא יפה, גם הבריונים האלה בבית ספר, יש לי איזה לקוח שהוא היה בריון בבית ספר. אז הוא סיפר לי שבעצם הוא נורא רצה להתקבל לחבר'ה המקובלים, אבל הוא הרגיש תמיד לא רצוי, לא שווה, שאף אחד לא אוהב אותו ואף אחד לא יקבל אותו. אז הוא מצא איזה ילד יותר חלש ממנו והתעלל בו. זה היה הדרך שלו להוכיח, גם אני חזק, גם אני גיבור. זה בכלל לא היה קשור לילד ההוא. זה היה עליו ועל החוסר ערך שלו. אז זה לא הצדקה למעשה. זה רק להבין שזה לא היה שום דבר לגבי ילד החלש. אני בטוח שאותו ילד חלש, כשהוא התעלל בו, היה אומר, זה משהו בי, זה בגללי, משהו לא בסדר בי. לא. זה הכל קשור לסיפור של ההוא של המתעלל, שהוא מרגיש חלש ומסכן. ובכלל כל מי שמתנהל באכזריות, או עושה דברים לאנשים אחרים, זה בגלל שהוא מרגיש חוסר ערך, והוא נפגע בעצמו, והוא התעלל בו בעצמו. זה לא הצדקה. אני לא מנסה להצדיק אותו. אני מנסה להגיד שזה לא קשור אליכם. ואין לנו שום סיבה לקחת את זה באופן אישי. אז למה כן אנחנו לוקחים את זה באופן אישי? כי זה אנחנו מרגישים כמו פציעה פיזית. במה זה פוצע בעצם? זה פוצע את האימג' שלנו על עצמנו. שהוא בעצם אימג' שמורכב מקרעי תרנגולת, כן? שבנינו אותו מדעות של אנשים אחרים עלינו, ואמונות שאימצנו ורעיונות שאימצנו, בנינו איזה סיפור תלעים כזה, שהוא האימג' שלנו על עצמנו. וזה פוגם באימג' הזה על עצמנו. אם מישהו אומר לי, איזה יופי, וואו, אני מרגיש שהאימג' שלי נהיה יותר מוצק, ואם הוא אומר לי, מה זה הסרטון הזה? אז הוא פוגע לי באימג'. אבל האימג' הזה זה לא אני. משהו שבניתי, הוא לא מי שאני. הוא סתם אימג' שאני מחזיק. ובכלל, אם אנחנו נסתכל, איפה באמת פוגע בי? אז הכי פוגע בי זה איפה שהאימג' שלי מעורר, נכון? כשאני מאוד נפגע, זה במשהו שאני באמת חושב בעצמי על עצמי. על האימג' שאני באמת כזה, שגם זה לא נכון. אז אנחנו רואים שזה בעצם פוגע באימג' שלי על עצמי. זה בכלל סיפור שלי בסרט של עצמי, והוא נמצא בסרט שלו על עצמו. אנחנו יכולים לקחת את זה הרבה פחות אישית. זה לא קשור אליי בכלל. זה קשור רק אליו. אך ורק אליו.
ולאימץ שלו יש עליי, שזה קשור אליו ולסיפורים שהוא מספר לעצמו, או היא מספרת לעצמה, ואז אני לא צריך לקחת את זה אישית. דרך אגב, אבל ביחד זה הולך גם עם המחמאות. גם את המחמאות לא צריך לקחת אישית. וגם המחמאות וגם העלבות, זה לא קשור אליי. אז תגידו, אז מי אני? אני קשור למה שאני בונה, לאיך העצמי העמוק שלי. לאיך העצמי העמוק שלי הוא לא האימת שלי. הוא הזכות הבסיסית שלי להיות כאן, שאני בסדר בדיוק כמו שאני, ומותר לי להיות עצמי. שיהיה לכם יום מקסים.